Λέω αυτό μου κλείτε εγώ. Δεν το μισκάνω. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Come on, keep your eye on it. Se con i vostri cadono per fargli ripetere soffetto. פעם הראשונה בהיסטוריה של שם פרקאפ, פעם הראשונה בהיסטוריה. רוסים לב, רוסים לב, רוסים לב. אלה נראה ג'יפי דלוקס. ג'יפי דלוקס. ג'יפי. ג'יפי דלוקס. אמת שוב דלוקס. רוסים לב. יש לי מגנה לסר פנטון. אין להם מגנה. אין להם כמו כוח למרכב. אין להם מגנה לסעתי. זה הכוח דווקא של המגנה הטובה. זה שישון של הגיר. אתה תנמס. עולה! התחלנו עם השטויות! לא התחיל המשחק, הנה עוד גול. הרדת! הם בטירוף. יאללה, כובע, מהשפר של סנבל אותו, אני כופה עוד רגע. כן! מי זה? מי זה? קלעיין! הוא קוסם! הוא קוסם! הוא קוסם! הוא קוסם! הוא קוסם! הוא קוסם! לא הצליח להפיע סם, לא נורא. אתה מרוב שקר לה, היא מאבדת את הצבעים. זה ברקו, ברקו! מי זה? מי זה? יאללה ברקוביץ! הלו מכבי! יאללה ביתר! בשכונה של נולד, לא מכלם מיוחד. זו לא שכונת פאר, ולא שכונה של עוני. אין בעיה לבין, כמוך וכמוני. בואו נברך את החיים הילדים בשכונת פאר. שישני! חלוצי! אמא של יוני! אי, הוא פאק מאוד! קופה, אני שרד קופה! איזה מין שם מוטל זה! יאללה, מרקוביץ'! וואה, זה יופי! איך אתה היום כמובן? Go!
גדול, גדול. היה מחצית, אחי! פיצוץ לשער! תן לו! בין הרגליים! כן, כן! איך עשו למתנה כשצריך לדעת? גם נשמס! מושלג. אז עכשיו יהיה יותר קר ממה שהיה אתמול? מה? עכשיו יהיה יותר קר ממה שהיה אתמול? זה לא לבן, הכל נהיה לבן. תראה את למעלה, מלמעלה תצלם. למעלה למעלה, תראה איך זה יורד. לא, אי אפשר, זה לא תופס את זה. לא? איך הדשא לא קופה, אבי? הוא קופה? מה זה לא קופה? אז מה, אז הם צריכים... אולי, זה יפתיע.
ניר, ניר,